פ"א דף ט"ז אנחנו מתחילים בארבע שורות מסוף העמוד הקודם. תנ"י לא נחלקו רבי ורבי יהודה הנשיא. אז כאן לא יכול להיות שהכוונה רבי כי בדרך כלל רבי זה רבי יהודה הנשיא. אז פה הכוונה בריבי. איזה תנ"א אחד שהוא היה גדול בדורו. הרש צירי מצטט רש"י בחו"ל עם דף י"א. שכתוב שם בריבי אומר, ורש"י אומר בריבי לא ידע נמנו אלא חכם אחד גדול בדורו. אז הם לא נחלקו על ה... לוקח פירות מחוברים מן הגוי שהם חייבים במעשרות כיוון שאנחנו סוברים אין קניין לגוי להבקיע מיד מעשר וגם ישראל שנכנס תחתיו זה לא משנה את הנתונים צריך לעשר את הפירות האלה וגם הם לא נחלקו ועל הלוקח פירות תלושים מן הגוי שהן פטורות מן המעשרות כיוון שהיה כל גמר מלוך או ביד הגוי על מה נחלקו? על הלוקח פירות תלושים מחברו בשנת מעשר עני. בשנה השלישית והשישית לשמיטה, זה שנה שבמקום מעשר שני, מפרישים מעשר עני. אז רבי יהודה הנשיא אומר, אחד עני ואחד עשיר, מוצאים מידו, בין אם הקונה שקנה את השדה הוא עשיר, ואפילו אם הוא עני, ולכאורה הוא רוצה להשאיר לעצמו את המעשר עני. מוציאים את זה ממנו ונותנים את זה לכל העניים. ולעומת זה, וריבי אומר, עשיר מוצין מידו, אבל אם הקונה הכל... עני, אין מוצין מידו. מה מי תאמר דרבי יהודה הנשיא? הוא אומר, כשם שאין אדם זוכה בלקט שכחה ופאה שלו, אלא הוא חייב להשאיר את זה לשאר העניים, כך לא יזכה במעשר עני שלו. כל אדם שיש לו מעשר עני, הוא לא יכול לזכות בזה לעצמו, הוא צריך לתת את זה לעניים אחרים. אז אם ככה, מה מי תאמר דרבי? רבי מחלק ואומר ככה, לקט שכחה ופאה אינן טובלים. מותר לאכול פירות למרות שעוד לא הפרישו מהם את הלקט, את השכחה ואת הפאה. אדם לא, עוד לא הפריש את הפאה, יכול לאכול, זה לא תבל. ולכן, מי מפריש? כשאדם קונה שדה מחבר שלו, אז זה נחשב שהוא קנה שדה רגילה. והוא עכשיו, שהוא בא וקוצר, הוא משאיר את הפאה, הוא משאיר את הלקט, הוא משאיר את השכחה. ולכן, הוא לא יכול להשאיר את זה לעצמו. הוא המפריש, הוא חייב להביא את זה לשאר עניים. לעומת זה, מעשר עני שהוא טובל. הגמרא ביבמות דורשת, דף פ"ו, שמעשר עני, אם לא פירות שלו, הפרישו מהם מעשר עני, הם עדיין תבל. אסור לאכול אותם. כמו פירות שלא הפרישו מהם תרומה. ולכן, הוא כבר מתבלעת שיעור ברשותו של ראשון. ואנחנו סוברים מתנות שלא הורמו, כי מי שהורמו דמיה. אז הראשון שהשדה הייתה שלו זה כאילו כבר, יש לו פה בתבל הזה, כאילו הוא כבר הרים פירות מייסרוני. עכשיו שבא הלקוח השני וקונה את הכל. אז המייסרוני הזה, לא הוא מפריש. לכן, הוא יכול לקחת את זה לעצמו, הוא גם אני. או, אז אם ככה, מי טעמא דרבי יהודה הנשיא? הרי בריבי אומר, טעם נכון, עונה גמרא משום קנס. שלא יבואו עכשיו כל מיני עניים ויקנו שדות שלמים כדי להרוויח את המאסר עני. מי טעמדי ריבי? אומר לך, עשיר יש בידו לקח, עני אין בידו לקח. אין חשש עניים יבואו לקנות. אז בעצם אתה מתבונן, מה הוויכוח בין רבי יהודה הנשיא לבריבי? למה הוא חושש שהם יקנו בו, הוא לא חושש. שרבי יהודה הנשיא אומר, מצוי הוא ללוות. ורבי אומר, הלא מצוי ללוות. הדרן הלך, פרק אילו דברים. פרק שני, ואילו מפסיקין לפאה. כשאדם צריך להפריש פאה, להשאיר פאה בסוף השדה, הוא חייב להשאיר אותה באותו, באותה השדה. אבל אם יש הפסק שחוצה את השדה לשניים, אז בכל שדה ושדה הוא צריך להפריש פאה בפני עצמה. ואילו מפסיקים לפאה, מה הם ההפסק? הנחל. מקום רחב של מים, והשלולית זה מקום יותר צר, שלולית זה לשון, זה אמת המים, קוראים לה שלולית שהיא שוללת מים לאגפיה, היא מחלקת שלל. ודרך היחיד, דרך היחיד זה דרך של ארבע אמות, ודרך הרבים של ט"ז אמות, וגמרת אישה, אם דרך היחיד זה אפסק, או שכן דרך הרבים, אז מה החידוש? הוא שביל היחיד, שזה שביל מאוד מאוד צר, שכדי רוחב של פסיעה אחת, שהוא מרים רגל ומניח רגל. הוא שביל הרבים, אבל עליהם, על השבילים האלה, דווקא הקבוע, במות החמה או ובמות הגשנים. אבל אם הוא לא קבוע כל השנה, זה לא מספיק חשוב כדי לחצוץ. הבור זה שטח שהוא אפילו לא חרוש, והניר זה שטח שהוא חרוש אבל לא זרוע, וזרע אחר. למשל, יש לנו שדה גדולה אחת של חיטה, ובאמצע יש זרע של עדשים שחוצץ. כל אלה חציצה, תשעה דברים. הדבר העשירי הקוצר לשחת, יש לו שדה עם תבואה, ובאמצע השדה הוא קצר בשביל להאכיל את הבהמה. מפסיק דברי רב מאיר, וחכמים אומרים, ולא מפסיק אלא אם כן חרש את המקום. עד כאן המשנה. עד כאן דף ט"ז.